בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורה דרך, Travel with דפנה באינסטגרם. מה העניינים? בוקר טוב, מה נשמע? מה נשמע, דפנה? בסדר, בסדר. מדברת איתכם כאן משוק לוינסקי, אני תכף מתחילה פה סיור. תכף אני מצטרפת אלייך. יאללה, בואי. סיור קולינרי. יכולים לעלות אל אביה הביתה, חלק מהסיור גם. כן. לפתוח את המקרר. אוקיי. כן, כן. הגיע. יש בר בצורת גלובוס. ממש, ממש כאן. הקולינריה הלוינסקאית. אם תסתכלו מהחלון, תראו את השעון המעופף של אביה. ממש כאן היא מצלמת את ריבי החנייה. פשע השנאה. אני אהפוך את זה לעצירה בסיור. כן. תגדירי לי. טוב, תשמעו, אנחנו סוף שבוע ראשון אחרי החופש הגדול. מה לא עברנו השבוע? ואני רוצה להציע פעם ביקור נעים, רגוע, מעורר מחשבה במוזיאון ישראל בירושלים, שבימי שלישי ושבת הילדים נכנסים אליו בחינם. אז קודם כל, מוזיאון ישראל, אם לא יצא לכם להיות לאחרונה, זה באמת מקום מרתק. אני דווקא מאלה שבדרך כלל מעדיפים להיות בטבע או בעיר ולא במוזיאון, אבל הוא כיפי, אין מה לומר. יש בו עכשיו תערוכה שנקראת ככל הנראה, היא מוצגת שם עד סוף דצמבר, שזה בעצם 10 ממצאים ארכיאולוגיים בני מאות או אלפי שנים, שארכיאולוגים לא יודעים מה הם. כל מיני כלים עם מבנה מסוים, ולפעמים כנראה קצת מוזר, שפשוט בגלל מרחק הזמן כבר לא יודעים למה זה שימש. למשל, מין כלי אליפטי מחרץ עם שני עמודונים באמצע וזיזים מסביב בין 2700 שנה שנמצא בלחיש, או קערה בת 3800 שנה שנמצאה במגידו עם איתורים צבעונים יפים כאלה שבמרכז שלה יש עמוד עם שקע. כשהייתי בקורס מורה דרך תמיד היינו צוחקים שכל מה שהארכיאולוגים לא מצליחים לזהות, הם אומרים שזה פולחני. אז זהו, אז בעצם כנראה שלעיתים מדובר בכלי ממש פונקציונלי שפשוט אנחנו לא יודעים למה הוא שימש. וכחלק מהתערוכה הם פנו למעצבי מוצר וביקשו מהם לנסות ולהציע אפשרות לשימוש של אותו כלי. זה מבריק. אגב, יש לי בבית, בצעצועים של הבנות, אתה קונה כל מיני דברים, פלסטיקים וכל מיני ערכות כאלה, ואז אתה מוצא את זה חצי שנה אחרי זה, אתה אומר, מה זה? מה זה? מה זה שהיה? אז אולי זה פולחני באמת גם, אולי. לגמרי, אחרי כל אני גם תכף עושה לכם חידון קטן על העניין. אז זהו, אז באמת מה שעשו מעצבי מוצר זה שליד הכלי המקורי יש עוד איזה 5-6 כלים שהמעצבי מוצר הוסיפו להם תוספות שמראות לנו למה אולי שימש. למשל, הקערה המאוירת עם העמוד אולי שימשה כמין נרגילה, אולי שימשה ככלי להוצאת ערס של נחש שהשתמשו בו להכנת תרופות. הכלי מזיזים אולי שימש להשריה וריכוך של נצרים שמהם קולים סלים, כל מיני דברים כאלה. מעניין, או שזה גם סתם היה אסתטי כזה, כמו שלא יודע מה יש, מבחינת נימוס יש נגיד בארוחות כאילו סופר מפונפנות של אצולה כזה, יש מזלג לדגים ומזלג שונה להוגה, וזה, הכלי הזה היה, לא יודע מה, לאגוזים ותמרים, את האגוזים היית שם על העמוד ואת התמרים מסביב. מעניין, אבל אני רואה את זה פה, את ה... את הקערה הזאת, וזה לא, זה דווקא לא נראה כמו משהו שהוא לארוחה. כאילו, זה לא, הקערה היא, איך אומרים את זה? כאורה, כאורה, בתלילות? כן, בתלילות. כאורה, בדיוק. אז זה לא, אני לא חושבת. לא, אני סתם נכסתם מצאת עירה, כאילו, כללי. אבל מבחינתי זה תמיד, כאילו, רגע. אוקיי. כאילו, מבחינתי זה תמיד מעשרה. אז רגע, אמרת חידון, דפנה? זהו, אז באמת חלק מגניב בתערוכה זה שבמרכז יש שולחן עם 18 כלים שמשתמשים בהם היום. לא כלים, כל מיני דברים. או במאה השנה האחרונות, בתקופה שלנו, אבל לא בהכרח כולנו יודעים למה הם משמשים, והמבקרים צריכים לנחש למה כל דבר משמש, לכתוב את זה על מין גלויה יפה כזאת שמקבלים, ואחרי זה יש דף תשובות. ומה זוכים אבל? בחפץ עצמו. איליל, אין פרסים. הילדות שלי היו אפו על זה. אני עכשיו שלחת לכם כמה דוגמאות, בואו נראה אם אתם מצליחים. אז איליל, שילחי לנו את התמונה הראשונה. שלחה, היא משהו אדום כזה? אוקיי. בואו נתאר אותה למאזינים. זה נראה כמו יציקה שעושים לפלטה של שיניים כזה.
אז אני... בעצם זה תלת ממדי, זה נראה כמו אוזניות של של חתול. אני לדעתי שמים את זה בין המשקפיים כדי שהן יהיו, כאילו על האף, כדי שהן תהיינה גבוהות יותר, ואז העדים מהקפה לא ישחקו את הדשא. תקבוע הזכוכית היוקרתי. כן, היוקרתי והלא יקר. אז כן, אז זה בעצם איזה משהו קטן מפלסטיק, צבע אדום. מה הניחוש הסופי שלכם? יש לזה בצורה של שני עיגולים ואיזה קו שמחבר ביניהם. זה נראה כמו משהו שכאילו על האף... למרות שלא, זה לא יכול להיות כאילו ככה. למה? לא, זה כיסוי עיניים. זה קטן. זה קטן, זה כאילו ממש לכאן, אבל תראה, זה מתעגל כאילו פנימה, זה לא הגיוני. לא, אבל זה האף של זה. תהפכי את זה, ואז זה בדיוק מקום לאף. אוקיי. אתם טובים, אתם טובים מאוד. מה זה? זה שקי עיניים לתרנגולות. מחברים להם את זה על האף, להסתיר להם את העיניים, כנראה פשוט שלא ינקרו אחת את השנייה. אוקיי. ושמים את זה בלולים. את זה גם אני צריך לילדות. באוגוסט כבר קרובות לזה. עשיתי איזה חיפוש בגוגל, אפשר לקנות את זה בכמויות באלי אקספרס. מסתבר. ברור, כל לול. זה אלפי תרנגולות, אבל לא יודע שמישהו משקיע אשכרה וחבר להם, וואי, זה נשמע אכזרי ו... נורא. הטבעונות הולכת ומתקרבת. כן. כן, כן. אבל הדבר השני שאתם רואים? זה כף נעליים נראה. משהו עם ברזל. אבל יש מין, זה משהו משונן כאילו בקצה. זה כאילו חד בקצה, נכון. נכון. זה כף נעליים לפלטפוס. אז אני גם חשבתי שזה מין כף כזה שמכניסים לנעל כדי להכניס אותה בקלות. מדובר בכלי לגילוף של השבבי קוקוס מבפנים, ליצירה של השבבים. וואו. קוקוס. נכון, כי איך קוקוס הופך מהלבן הבלתי אכיל הזה לשבבים? נכון. ביתי כזה. בלתי נגיס הזה. גם ניסחת את זה כמו מוצר של שיעין כזה. כלי קוקוס מתאים לגילוף של שבבים קוקוס. נכון. והדבר השלישי, אתם רואים את זה? כן. מה זה? זה פשוט ביצה כזה. ביצת נחושת. כן. או אלומיניום. נטילות החייזר. נכון. זה משהו מנחושת, עגול, כמו מין אבן מנחושת כזו. כן. משקולת ניירות למשרד. אוי, יפה, משקולת ניירות. זה גם מה שאני חשבתי, שזה משקולת למאפיות, אבל לא. כן. אז מה זה? אשך חלופי. זה אבן שמשפשפים עליה את הידיים כדי להפיג ריחות. אחרי שלמשל חותכים שום ורוצים להפיג את הריח, משפשפים אליה את הידיים. לא ידעתי שיש דבר כזה בכלל. אני גם לא, ואגב זה נשמע דווקא כאילו הוא מאוד ריחני, כי כאילו יש עליו את הזיעה של האדמה. כן, מים וסבון פשוט כדי להפיג ריחות. אז המסכת הזה פשוט פולטת את הריח, זה מעביר את זה אליה. הסתובבתי שם, הייתה שם איזה סבתא צרפתייה עם הנכדים שלה, והיא אמרה, כן, בטח, אנחנו, יהיה לנו את זה בבית, ברור. ניקח מהצרפתים את צורה, על ריח. תודה רבה. היה להם רק את זה, בלי המקלחת, בלי כלום, רק זה משתמשו. אתה רואה אבן למקלחת, אבן לשירותי. אני רק אגיד שזה היה פשוט הכנה מדהימה לאגף לארכיאולוגיה, שפשוט אחד המוצגים שם זה גם סיכה של החטופים. והבאתי שאלה אותי, למה יש כאן סיכה של החטופים? כאילו, מה, אנחנו כולם יודעים מה זה. אז אמרתי לו, תחשבי שימצאו את הדבר הזה עוד מאות שנים, ואף אחד לא ידע למה זה שימש. אז זה ממש ככה ריקק אותם. אגב, זה לא אנחנו המצאנו את השימוש בזה. זה סיכת, זה סמל בינלאומי לחטופים. זה התחיל עוד מימי מלחמת וייטנאם אפילו, נדמה לי. זה לא ידעתי. כן, כן. זה לא... כן, אז פשוט החבק שמגיעים לאגף לארכיאולוגיה, אז הכל, גם ילדים שמחסית צעירים וזה, הכל פשוט מרתק אותם ומושך אותם. זה מקום מדהים, זה מקום מדהים. הייתי לפני זה 3 שנים מוזיאון ישראל בירושלים, והוא כל כך עצום גם, זה צריך כמה ביקורים כדי לבקר בו. צריך כמה ביקורים, יש שם את חצר הפסלים, עם הפסל המפורסם של רוברט אינדיאנה של אהבה, שהוא עשה במיוחד בעברית למוזיאון, ויש שם פעילות, משחק חידות כזה, שנקרא צופן טדי, שזה משחק לכל המשפחה, אפשר לרכוש את זה, זה עולה 80 שקל לערכה, ואפשר כמה משפחות לשחק את זה, וזה מריץ את הילדים עם חידות בכל המוזיאון. ואנחנו חייבים לסיים, דפנה, גם התיירים שלך מחכים, כאילו לא מבינים מה זה, מה היא מדברת בטלפון כל כך הרבה זמן,
הישראלים שלי. כן, בדיוק. טראבל וויד דפנה. דפנה קורן כהן, תודה רבה. תודה, דפנה. תודה, דפנה, שבת שלום. ביי.